גשם טוב, כתבה ריקי זקן. אם ירד גשם מחר, תדעו שהתפללתי. לא רציתי שילך הגשם, ביקשתי שישאר, שלא ייעלם. תדעו שביקשתי מכל הלב. גשם אהוב, גשם חשוב. אם ירד גשם מחר, תגידו לו שאני אוהבת אותו יותר מכל דבר. כי טוב הגשם וזרועותינו פתוחות לקבלו. טוב הוא הגשם, מטיב לבריות, מטיב לשדות. אם ירד גשם מחר, גלו לו סודות. תגידו לו שהתפללתי לבואו. שוב ושוב קראתי גשם בו. אם ירד גשם מחר, אמרו לו תודה עם צחוק של אושר ובקשו שישאר. כי טוב הגשם.